טוב, בואו נדבר קצת על צלחות לשטח, ואני אישית חושב שמצאתי את הצלחת המושלמת לשטח בעיניי. אז יש לי פה כמה וריאציות סלש של צלחות סלש מחבטים, מחבטות, אז אני אראה לכם. אוקיי, אז יש לי כאן שתי צלחות. הצלחת הזאת היא בקוטר של כ-20 סנטימטר, שזה לדעתי די בסדר לארוחות בסיסיות כאלה בשטח. זו צלחת מטיטניום של חברת סנופיק. והיתרון של טיטניום ובכלל של הצלחת הזאת היא שהיא לא שוקלת כלום. ממש, אני ארשום למטה את ה, או פה בווידאו איפשהו, את המשקל של הצלחת הזאת. וצלחת, אתם יודעים, בשטח, כשאנחנו נמצאים בשטח, אנחנו למעשה כמעט כל דבר שיש לנו, אנחנו משתמשים בו לכמה שימושים. כלומר, זה לא רק שאנחנו נשתמש בצלחת הזאת כדי לאכול ממנה. אם אין לנו קרש חיתוך והחלטנו לא להביא קרש חיתוך, אז אנחנו נשתמש בה גם כקרש חיתוך. מכיוון שזה טיטניום וטיטניום הוא עמיד לחלוטין באש, אפשר אפילו להשתמש בצלחת הזאת כדי לתגן ביצה, כדי כל דבר שאפשר לשים פה ולשים מעל המדורה, אפשר לעשות עם הצלחת טיטניום הזאת. אולי אני אפילו בהמשך יעשה איזשהו וידאו כזה, מה אפשר לעשות עם צלחת אחת לבשל, איזשהו רעיון שעכשיו עלה לי בראש. בכל אופן, זאת צלחת טיטניום, כמו שאמרתי, יתרון שלה לא שוקלת כלום. טיטניום זה חומר מאוד עמיד, אוקיי? לא נהרס, לא נהרס בחום, לא נהרס בכלל, כאילו די קשה כזה, ומגיב טוב, והיא עמידה, וצלחת טובה. מה החיסרון שלה? אני אגיד לכם מה החיסרון שלה. לדעתי 20 סנטימטר והעובי שלה, העומק שלה, אי אפשר נגיד לאכול איתה מרק. כלומר, זה לא, אולי אפשר, אבל זה לא כל כך נוח. אי אפשר לשים פה הרבה כמות. אז אם יש לכם איזה כלי שאתם רוצים לאכול מרק ממנה, כצלחת לאכול ממנה מרק, אתם לא יכולים. שוב פעם, לא חיסרון גדול, אבל כמו שאמרתי, בשטח הרבה פעמים אנחנו רוצים שמשהו אחד יעשה לנו כמה דברים, אוקיי? אז זאת יכולה לשמש כצלחת, לא כל כך יכולה לשמש כצלחת למרק, בגלל שהיא לא מספיק גדולה לדעתי בשביל זה. אבל בשעה שהצלחת הזאת היא צלחת מצוינת, לדעתי יש לה מתחרה טובה יותר ומנצחת גם בעיניי, זו הצלחת הזאת. אוקיי? הצלחת הזאת, אני קורא לה צלחת קארבוי, אוקיי? והסיבה שאני קורא לצלחת קארבוי, שבכל סרטי המערבונים שראיתי, תמיד היו צלחות כאלה שבשעה שהגיבורים ישבו מול המדורה בלילה כזה, ואכלו להם את השואית או מה שזה לא יהיה, הם השתמשו בדרך כלל בצלחות כאלה. אז אני קורא לזה צלחת קארבוי. והיתרון שלה בעיניי שהיא באמת בשטח, אתם יודעים, אנחנו רוצים שדברים ישמשו אותנו ליותר משימוש אחד. אז מה זה אומר? זה אומר שבצלחת הזאת, לדעתי, אפשר לעשות יותר מאשר בצלחת טיטניום. א', אלומיניום גם איתו אפשר לבשל. אוקיי? הוא כן קצת מגיב, והצלחת תשנה קצת את הצורה שלה, שלא כמו אלומיניום, בחשיפה לחום מאוד גבוה. אבל עדיין אפשר להשתמש בזה לבישול. בוודאי שאפשר לשים על זה חביתה ולתגן חביתה עם הצלחת הזאת. אוקיי? צלחת הקארבוי הזאת. מה עוד אפשר לעשות איתה, שאי אפשר לעשות עם הצלחת טיטניום? אני אראה לכם. אתם רואים את הגובה? יש לי כאן יותר גובה, יחסית לצלחת טיטניום. הנה, אני אשתדל להראות לכם את זה יותר מקרוב, ולמצלמה. אוקיי? אוקיי, פה, בצלחת הזאת אני יכול גם לשים נגיד תבשילים. אני יכול לראות תבשיל, ולשים את זה פה, והיא גדולה, גם גדולה יותר בקוטר שלה, אוקיי? שימו אותם אחת ליד השנייה שתראו. וגם היא גדולה יותר בקוטר, אני חושב שזה 24 סנטימטר, לעומת 20 סנטימטר של הטיטניום. וגם היא, אפשר לשים בה תבשילים, אפילו מרק, אז יותר שימושית בקטע הזה. אז בעיניי, צלחת מעולה, ממליץ לכם עליה. ואני אשאיר למטה את הקישור לחנות שאני קניתי את זה בה, כאשר אני לא מבטיח לכם שיהיה את זה, כן? אני ירדתי למטה, יש בחנות היא שתי קומות, אני ירדתי למטה, מצאתי את הצלחת הזאת וקניתי אותה. אז כן. עכשיו,
עוד אפשרות למי שרוצה לבשל ולאכול מצלחת, בוא נגיד, אנחנו עדיין בתחום הצלחות, זה לקחת דבר כזה, להשתמש במחוות ולאכול ממנו. המחוות הזה אני אעשה עליו וידאו נפרד, כי הוא שווה וידאו נפרד. אפשר גם לבשל עליו וגם להוציא את הדבר הזה, את הידית, אוקיי? ואז יש לכם צלחת. כמובן שהיא הרבה יותר כבדה, המחוות הוא הרבה יותר כבד, כי יש לו למטה יציקת אלומיניום כזאת שאמורה לפזר את החום במהלך הבישול, משהו שצלחות לא לוקחים בחשבון ולא עושים, אבל זה בהחלט אופציה. וכן, אפשר גם לצלוט עליו, לבשל עליו, וגם כמובן לאכול ממנו. גם, אגב, גם בסרטי המערבונים הרבה פעמים אכלו ככה מהמחוות, אם כבר מדברים על צלחות קרבויים. אבל זה מחוות שאני אעשה עליו וידאו נפרד.